שלום, אנחנו שוב בשיעור eh, בקורס מערכות מחשב ואסמבלי, שיעור מספר 15, אני צביקה שטרקמן, וכרגיל תודה למורה מרי גבע על עזרתה בהכנה ובדיקת המצגות, גם תודה לטכנאי הנחמא שלנו, מני שיושב כאן באולפן ומנהל את כל האופרציה הזאת, בלעדיו זה לא היה קורה, eh, ואנחנו צוללים וממשיכים, eh, היום נמשיך בפקודות הבקרה. דיברנו פעם קודמת להזכיר לכם על פקודות קפיצה ופקודות קפיצה מותנית וכמובן קומפר וראינו איך למעשה אפשר לעשות משהו כמו if then else. היום נלמד על פקודות לופ, פקודות לולאה שמאפשרות לנו לעשות משהו שדומה לפור של שפה עילית. אנחנו נלמד, נראה את זה ונעקוב אחרי זה גם בדיבאגר. אז לולאה או לופ זה טכניקת תכנות ‫באסמבלי שמשמשת למעשה לבקרת זרימה לביצוע קטע קוד מספר רב של פעמים. עד שתנאי מסוים מתקיים, ותכף נראה מה התנאי הזה, היא, היא באמת טכניקה שמאפשרת לנו לחזור על פעולות אלפי ומיליוני פעמים, כאמור כמו פקודת פור בשפה עילית. ‫אז לצורך ביצוע פקודת לופ, ‫אנחנו כותבים אותה ככה Loop ‫עם לייבל כלשהו אחריה, ‫לייבל תווית כלשהי, ‫והמעבד למעשה משתמש תמיד ‫ברגיסטר CX כמונה שמאתחל, ‫שהיא לערך מסוים. ‫אתם בתור מתכנתים צריכים ‫להתחל אותו לערך מסוים, ‫שזה מספר הפעמים שאתם רוצים ‫שהלולאה תתבצע, ‫וכל עוד ערכו אינו אפס, הוא חוזר אל ביצוע גוף הלולאה. בכל לולאה הוא מוריד את ערכו של CX ב-1 עד שהוא יגיע לאפס, ואז הוא מפסיק את הביצוע של הלולאה הזאת, וזה נעשה בצורה הזאת. הלופ, פקודת לופ, מפחיתה אחד מערכו של CX, היא משווה אותו לאפס, ואם אין שוויון, כלומר ערכו של CX לא אפס, מבצעת פקודת ג'אמפ ‫ללייבל שהגדרנו. כך שלמעשה... ‫פקודת לופ, שרואים אותה פה למטה, ‫היא זהה לשלוש פקודות האלה. ‫דק, הורדה של 1 מ-CX, ‫השוואה שלו ל-0, ‫וג'אמפ, נוט איקואל ללו, ל-label, ‫שנקרא, במקרה שלנו, סאם לייבל ‫דוגמה, יש לנו כאן דוגמה, ‫אנחנו, יש לנו קוד של לולה, ש, ‫שימו לב, הפתעה מעניינת, ‫מדפיסה 20 פעם את האות X למסך. ‫אז הקוד הזה מתחיל באיזשהו ‫איתחון אה, של המספר הפעמים ‫שרוצים להדפיס. ‫שמים 20 במשתנה Times to print X, ‫ואת המשתנה הזה שערכו 20 ‫שמים ב-CX, ‫צורה מסודרת לכתיבה של קוד, ‫ואז יש לנו כאן לופ, Loop, אה, סליחה, Label, שנקרא print X, ‫ואחריה יש כמה פקודות ‫שאנחנו לא כך עדיין יודעים מה הן עושות. אבל חשוב לי להסביר לכם ולתת לכם כבר אפשרות להתחיל להדפיס משהו למסך. ששלוש הפקודות האלה, move DL את האות X, move H AH, את המספר 2 ואינט 21-hexa, זה שלוש פקודות שביחד מדפיסות את האות X למסך. תיקחו את האות X שנמצאת כאן בשורה move DL X ותשימו במקומה את האות A, אז היא תדפיס את האות S למסך. כל, שת, כל עוד שתרצו, כל תו שתרצו למעשה. יכול להיות סימן קריאה, יכול להיות ספרה כלשהי וכו'. אנחנו כרגע עוד לא מבינים איך זה עובד, נלמד את זה בהמשך. ‫העשות כאן זה עם, ה, אה, עם המילה אינט, עם הפקודה אינט 21 אקסה, שזה למעשה פקודת פסיקה, אינטראפט באנגלית, שמאפשרת לכתוב למסך. אנחנו נלמד את זה בהמשך. זה לא קשור לאינטיג'ר, שתמיד שואלים אותי. אה, ובסיום הדבר הזה, אנחנו עושים לופ. פרינט X. עכשיו, הלופ פרינט X, אנחנו כבר יודעים שהוא מוריד אחד מ-CX, הוא משווה אותו לאפס, 0 אם הוא לא אפס הוא יחזור לכאן, ויעשה את הלולה הזאת שוב ושוב. אז זה בדיוק כמו שציירתי, כל עוד CX גדול מ-0, הוא ימשיך בלולה הזאת, כל פעם יוריד 1, כמה פעמים, כמובן 20. כאשר CX שווה ל-0, הוא יצא מהלולאה וימשיך הלאה בקוד. ‫אז הקוד נמצא כאן, יש כאן משתנה, times to print X, גודל וורד. שמים בתוכו כאן את המספר 20, שמים את זה בערך ברגיסטר CX, ועכשיו מתחילים בלולאה. תהליך העבודה. TASM, תיקון באגים, T-לינק וכל הדברים האלה כרגיל. ואז יש כאן עוד הפתעה נחמדה, פשוט מריצים את זה בלי TD. לא כותבים TD ואחרי זה את שם התוכנית ונכנסים לדיבאגר, אלא פשוט כותבים את שם התוכנית, קראתי לה במקרה לופס, כמו שאתם רואים כאן למעלה, זו התוכנית שלי, לופס. אז מריצים אותה, אנחנו נמצאים כאן בDOS Box, אתם רואים, עשיתי TASM. אתם רואים שעשיתי אחרי זה את ה-T-Linx, לא קיבלתי שגיאות, לא קיבלתי שגיאות, המשכתי, וכאן אני, כל מה שעשיתי כתבתי לופס, כאן. ובאמת, הודפסו לי 20 מיקסים למסך. נחמד, זה קורה כמובן בהבזק של שנייה, בלי להרגיש בכלל. אתם מוזמנים להריץ ולראות את זה. כמובן, אם יש באגים, אנחנו צריכים לחזור לטובו דיבאגר, או, או להבין מה הבאג מקריאת הקוד. אבל הטובו דיבאגי יכול לעבוד גם כאן, לעבוד גם כאן ולהבין אותו. בואו נראה עוד דוגמה. נתון הקוד הבא, שהוא מאוד דומה למה שהיה קודם, רק במקום 20, שימו לב שהמשתנה מכיל 0, ולכן גם יושם 0 ב-CX, כלומר במונה העלולה. שוב, שלוש הפקודות האלה ‫מדפיסות את האוט X למסך, ואז אני שואל, כמה פעמים יודפס כאן X למסך? ‫תחשבו רגע, אז יש תמיד כאן ‫כמה תשובות בכיתה שאני שואל את זה, ו... והתשובה הנכונה היא שזה יודפס 65,536 פעמים. ‫למה? כי אנחנו מתחילים מאפס. ‫הוא ייכנס לכאן, ‫הוא יעשה את זה פעם אחת. ‫אבל כאן הוא יעבור ‫ויצטרך להפחית פעם אחת. ‫מתוך 0. 0 פחות 1 נותן לנו F, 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 F. ‫כלומר, 65,535. ‫פעם אחת כבר עשינו, ועוד 65,535, ‫שעכשיו ניכנס תלולה ענקית כזאת, ‫אז בסך הכול יודפס 65,536 פעמים. ‫אז להיזהר, מה, מה אנחנו למדים פה, ‫שזה מקרה קצה, ‫שעלינו לבדוק אותו. ‫שוב, בפעם הראשונה הוא נכנס עם 0 ‫והוא עושה את זה. הוא יעשה את הקוד. ‫אבל רק אחרי 65,536 פעמים הוא יצא. ‫איך מתקנים את זה? ‫אנחנו רוצים, כמו בשפה העילית, ‫לבדוק מקרה קצה, ‫תנאי הכניסה ללולאה. ‫אז מוסיפים למעשה את שתי השורות האלו. ‫שתי השורות האלה, ‫לפני הכניסה ללולאה, בודקים. ‫במקרה הזה זה ברור שזה אפס, ‫אבל יכול להיות שזה משתנה ‫שמכיל ערך אחר, ואנחנו צריכים להיות זהירים שלא ניכנס ללולאה אינסופית. ‫לכן מומלץ לשים דבר כזה ‫לפני כניסה ללולאה, ‫לבדוק שהתנאי הוא לא אפס, ‫ואם הוא אפס, אנחנו מדלגים על כל הדבר הזה ‫וקופצים הישר לכאן. ‫אז זו בדיקה של מקרי הקצה. ‫עכשיו, יש כאן עוד טיפ נחמד. ‫יש פקודה מאוד ייחודית ‫שנקראת JCXZ. ‫זו פקודה שעושה, ‫הפקודה היחידה שבאסמבלי, ‫שעושה השוואה וקפיצה מותנית ביחד. היא לוקחת את רגיסטר CX, היא בודקת אם הוא שווה לאפס, ‫אם שווה אפס, היא עושה קפיצה. כלומר, אם ניקח את שתי הפקודות האלה, נשים בתוכן JCXZ, זה פשוט יעשה את אותה פעולה בדיוק. פקודה מאוד נחמדה וכדאי להכיר אותה. עכשיו, אנחנו נעבור למצב של לולאה בתוך לולאה, מה שנקרא נסטיד לופס. אנחנו גם את זה מכירים משפות עיליות. ‫4 בתוך 4, זה קורה הרבה פעמים. ‫אז קורה שנדרש לבצע לולאה ‫עבור מסוים, משימה מסוימת, ‫ובתוכה לולאה פנימית עבור משימה אחרת. ‫אז יש לנו כאן דוגמה. ‫אנחנו רוצים לבצע את הלולאה ‫לופ X חמש פעמים, ‫ובתוך כל מחזור שלה לבצע את הלולאה לופ Y שלוש פעמים. ‫אז שימו לב, ציירתי לכם כאן ‫קוד שהוא כזה לא, לא מדויק, ‫אבל הוא נותן את הרעיון. אנחנו שמים חמש ב-CX, שזה מונה הלולה החיצונית, ועושים את הלולה החיצונית הזאת בסימן הכחול-כה או השחור, ובתוכה יש לולה פנימית, לופ Y, שבסיומה יש כאן את הפקודה לופ Y, וכאן יש את הלופ X, שמביא אותנו למעלה, וזה מביא אותנו לפה. החיצונית צריכה להתבצע חמש פעמים, הפנימית שלוש פעמים, ‫אצלך הכל חמש עשרה פעמים. אה, מה הבעיה כאן? יש כאן בעיה. מה אתם חושבים? אז הבעיה היא, דומה למה שראינו קודם, ששתי הלולאות משתמשות ב-CX ומשנות את ערכו, ‫ללא תלות אחת בשנייה. כל אחת עובדת עצמאית. בסיום, ניכנס עם 5, עם X, ואז נגיע ללופ Y, הוא ירד ל-3, 2, 1, 0, ‫וכשיגיע לכאן עם 0, הוא יחזור לכאן. ומה יראה, מה תראה הפקודה הזאת? ש-CX שווה 0. מה היא תעשה? אתם כבר יודעים את זה מהפעם הקודמת. היא תוריד אחד, 0 1, 0 פחות 1 זה 65,535, יחזור לכאן, ושוב יתחיל בלולה אינסופית כזאת. מאוד מאוד להיזהר מהדברים מה האלה. מה הפתרון? מכיוון שאנחנו יודעים שרק CX יכול לשמש כמונה ללולאת לופ. אין לנו ברירה אלא להשתמש בו ‫בלולה החיצונית, ‫ובלולה הפנימית, להשתמש באיזשהו קוד רגיל, שזה בדיוק שלוש הפקודות שעשינו קודם. ‫deck cx, compare ו... וכולו. Ee, סליחה. לא cx, אסור להשתמש ב-CX. ‫בלולה הפנימית, להשתמש ברגיסטר אחר, bx. ‫אי אפשר לעשות צופ על bx, לכן עושים דק bx, קומפר bx ל0 וג'אמפ. ‫שזה שלוש הפקודות ששקולות לפקודת לופ. בהמשך נראה שבכל זאת אפשר להתגבר על זה בצורה אחרת, שנגיע למחצית השנייה של השיעור, נלמד על מחסנית, ונראה איך בכל זאת אפשר להשתמש ב-CX בשתי הלולאות, גם הפנימית וגם החיצונית. יש כאן דוגמה של קוד, שכולל לולאה מקוננת כזאת, ואנחנו מתבקשים כאן להדפיס למסך חמש שורות, שבכל שורה... ‫הודפס עשר פעמים כוכבית. אז אנחנו מגדירים שני משתנים. ‫המשתנה ראשון זה עשר פעמים כוכבית בשורה, והמשתנה השני, number of lines, שזה חמש שורות. זה החלק הראשון של הקוד, שכולל את הגדרת הנתונים ‫וההתחול של הקוד סגמנט. זה קוד קצת ארוך יותר, ‫אז חלקתי אותו לשני מסכים. וכאן יש לנו את המסך השני של הקוד כולו, של הקוד סגמנט. וכאן, בואו נתחיל לעקוב אחרי הקוד הזה. Eh, למעשה, אם אני מסתכל, יש לנו כאן את האתחול של הלולאה החיצונית, החלטתי להשתמש כאן ב-BX, ובסיום הדבר הזה, יש לי כאן שלוש הפקודות האלה שעושות דק BX, קומפר BX לאפס, ו-Jump Not Equal ל-New Line, בחזרה לכאן למעלה. אז כל זה זה הלולאה החיצונית. Eh, היא מיועדת מי לעשות ירידת שורה. ‫ומשתמשים בחמש פעמים, ‫ומשתמשים ב-BX כמוני. ‫הלולה הפנימית מותחלת כבר ‫בתוך הלולה החיצונית. ‫שמים כאן את ה-Times to print X, ‫שזה אמור להיות עשר פעמים. ‫הלולה הפנימית היא כמובן קטנה יותר, ‫היא מדפיסה את הכוכבית למסך, ‫ובואו נראה מה קורה. ‫זה שלוש הפקודות שמבצעות ‫את הדפסה של כוכבית למסך. ‫ושלוש הפקודות האלה ‫מבצעות ירידת שורה. ‫הסימן הזה הוא, תו, הוא סימן אסקי ‫של תו ירידת שורה. ‫תסתכלו בטבלת אסקי ותיזכרו בזה. ‫אז הקוד הזה למעשה, ‫זה התוצר שלו, שימו לב. ‫10 שורות... סליחה, חמש שורות ‫שבכל שורה עשר כוכביות. ‫יש לנו מזכיר לכם ‫את הלולאה החיצונית. ‫עם המונה bx, הלולאה הפנימית, ‫עם מונה cx. ‫תסתכלו, לופ עובד על cx. ‫כאן התחלנו את cx עם המספר הזה. ‫עשינו גם בדיקת תנאי שהוא, שהוא לא אפס, ‫בשביל להימנע מאותה בעיה ‫שדיברנו קודם, ‫של לולאה בתוך לולאה, וזהו. ‫אז לסיכום, החלק הזה, ‫למדנו להכיר את פקודת לופ. ‫עקבנו אחר מנגנון הספירה בלופ ‫וראינו שמשתמשים ב-CX כמונה. ‫למדנו איך לטפל במקרה קצה. ‫זוכרים? על ידי בדיקת ‫תנאי הכניסה ללולאה. ‫למדנו איך לבצע לולאה מקוננת, ‫לולאה בתוך לולאה. ‫והכי מעניין לדעתי זה שלמדנו איך להדפיס תווים למסך ‫ואיך להריץ סוכנית ישירות ‫ללא הטורבו דיבאגר. אתם מוזמנים לנסות את זה, ואפשר כבר לעשות הרבה דברים נחמדים ברגע שאתם יודעים לעשות את ההדפסות האלה. תודה רבה, אנחנו נתראה אחרי ההפסקה. ‫טוב, אנחנו במחצית השנייה של השיעור, ‫ואני דווקא אתחיל בסיכום של החצי הקודם, ככה עשיתי אותו מהר, ‫אבל למעשה החצי השני של השיעור הזה ‫מסכם לנו את כל מה שלמדנו ‫על פקודות בקרה. ו... ‫ולמדנו כאן באמת הרבה, ‫ולמדנו איך לעשות קפיצות, ‫קפיצות מותנות, לולאות, ‫לולאות בתוך לולאות, ‫ובאמת למדנו הרבה דברים, ‫וסיימנו את החלק הזה של פקודות בקרה. ‫ואנחנו עוברים עכשיו להתחיל נושא חדש שנקרא מחסנית. ‫מחסנית, או באנגלית סטק. ‫אנחנו נלמד איך עובדת מחסנית, ‫מה השימוש שלה. ‫מחסנית, באמת, תכף נראה, ‫אבל משתמשים בה מתכנתים ‫בעיקר לעבודה על פרוצדורות, ‫שזה בערך כמו לעשות פונקציות ‫בשפה העילית. אז מחסנית, כולנו מכירים את זה מהצבא, כולנו גם בתור ילדים מכירים את המשחק הזה, שהוא בדיוק כמו מחסנית. שימו לב ל... לאנלוגיה המוזרה הזאת, אבל מחסנית באסמבלי נראית ככה. זה איזשהו מבנה נתונים שתכף נלמד יותר להכיר. אז ככה, באסמבלי, מחסנית, סטק, היא מבנה נתונים בזיכרון של המעבד, שבו אנחנו מסוגלים ויכולים לשמור נתונים באופן זמני ולשלוף אותם בחזרה מאוחר יותר על פי הצורך שלנו. העיקרון של מחסנית זה בדיוק כמו מחסנית של הרובה. מי שנכנס אחרון, יוצא ראשון. ‫לאסט אין, פרסט אאוט. ‫כלומר, הנתון האחרון שנכנס, יוצא ראשון. יש לנו כאן את הציור של המחסנית, זה איזשהו מבנה נתונים כזה. ‫ובואו ככה נצלול ונראה ‫איך זה בדיוק עובד. ‫השימוש של המחסנית נעשה ‫לצורך שמירת נתונים ‫באופן זמני באחד משלושת המצבים האלה. ‫או לצרכים של המתכנת, ‫על ידי ביצוע פקודת שמירה, ‫פוש ופקודת הוצאה, פופ, ‫אנחנו תכף נראה את זה, ‫או קריאה לפרוצדורות, ‫שפרוצדורה בשפת אסמבלי ‫זה בדיוק כמו פונקציה בשפה עילית. ‫קוראים לקטע קוד, מבצעים אותו, ‫אפשר לתת לו פרמטר, ‫נלמד את זה בהמשך, ‫וחוזרים ממנו לתוכנית הראשית. ‫או ביצוע של פסיקה, ‫שראינו את זה, אגב, בשיעור הקודם, ‫את ההדפסה על המסך של האות איקס, הכוכבית. ‫לצורך ביצוע פסיקה גם נעשה ‫על ידי הקוד בלי שהרגשנו שימוש במחסנית. ‫זה, המעבד עושה את זה בשבילנו, ‫אנחנו לא, לא צריכים לדאוג לזה. אז בואו ככה נראה מה בדיוק. כאשר קופצים לפרוצדורה, או בעוד ביצוע פסיקה, אז כתובת החזרה, אנחנו קוראים לאיזושהי פרוצדורה, כמו פונקציה, עושים מה שעושים בתוך הפרוצדורה, ואז צריכים לחזור לתוכנית הראשית. הכתובת שאליה חוזרים נשמרת במחסנית. ‫ולפני שחוזרים, ‫בפקודת ה של הפרוצדורה, היא נשלפת למחסנית. ‫מוסמת ב-IP, ועל ידי כך המעבד יכול לחזור למקום שבו הוא היה לפני הקריאה לפרוצדורה. אבל לא לדאוג, אנחנו נגיע לכל הדברים האלה בהמשך ונלמד אותם בצורה מסודרת. כמו כן, המתכנת יכול לשמור ‫נתונים במחסנת על פי רצונו, ואנחנו נראה את זה ‫עוד במחסית הזאת של השיעור. אז המחסנית נוצרת בזמן שהתוכנית עולה לזיכרון הראשי. יש לנו שני רגיסטרים שהכרנו בעבר, אבל לא התעסקנו איתם, הסטק סגמנט SS והסטק פוינטר SP. הסטק סגמנט מקבל ערך התחלתי במערכת ההפעלה, והוא מצביע המח... המח... לסגמנט של המחסנית, תכף נראה את זה בדיוק, והסטק פוינטר מחזיק את המיקום של ראש המחסנית. תזכרו, צריך את הראש כי דוחפים, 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 כל פעם לראש של המחסנית, כל פעם ל... ‫לחלק הכי עליון שלה. ‫יש לנו עוד רגיסטר שנקרא BP-Base-Pointer, בעזרתו ניתן להגיע ‫לכל מקום במחסנית, ‫גם מתחת לסטייק פוינטר. pointer ‫אבל על זה נדבר שוב בשיעור הבא, ‫לא במחסית הזאת של השיעור. ‫בתחילת התוכנית, ‫ערכו של רגיסטר סטייק פוינטר ‫שווה בדיוק לגודל המחסנית, ‫ובואו ככה נראה איך זה קורה בדיוק. ‫לצורך הגדרת המחסנית, ‫אנחנו אה, עושים את הפעולות הבאות. ‫שוב, כאן יש חזרה שאנחנו צריכים את המחסנית בכל אחת משלושה המקרים האלה. ‫אבל הגדרת המחסנית נעשית כאן. ‫זוכרים שתמיד דיינו את הדבר הזה ‫ולא כך הבנו מה זה? ‫הסטק 100 אקסה, ‫זה אומר שיש לנו כאן מחסנית ‫בגודל 100 אקסה בתים, בייץ. אה... ‫אנחנו יכולים להגדיל 100 אקסה, ‫יכולים להגדיר מה שאנחנו רוצים. ‫אנחנו בדרך כלל בשיעורי אסמבלי ‫נוהגים להגדיר 100 אקסה, ‫שזה 256 בתים, וזה די והותר. ‫מרחב הכתובות של המחסנית ‫תהיה בין SS.2000 ל-SS.2000, ‫אבל מעשית, הוקצה למעבד רק 100 אקסה מתוכם. ‫בואו נחזור לשיעור 5 לרגע ונזכר. ‫אתם זוכרים את השקף הזה? דיברנו כאן שיש לנו כאן כמה סגמנטים בתוך מרחב הזיכרון. מרחב הזיכרון של המעבד היה 1 בייט, ואמרנו שיש לנו כאן את הדאטה סגמנט, שאנחנו כבר מכירים אותו, שהוא יכול להיות עד 64 קילו בייט, כל סגמנט הוא 64 קילו בייט במקסימום. יש לנו את הקוד סגמנט, יש לנו את הסטק סגמנט, וזה המחסנית. זה בדיוק המחסנית שעליה אנחנו מדברים, עד היום לא התעסקנו בה, עד היום התעסקנו הרבה בדאטה סגמנט ובקוד סגמנט. ‫אז מעכשיו נתחיל להתעסק ‫גם בסטייק סגמנט. Segment. ‫איך זה עובד? ‫בתחילת התוכנית, ‫הרגיסטר סטייק פוינטר ‫שווה לגודל המחסנית. ‫אז כאן יש לנו באמת, ‫עם ההגדרה הזאת, בדיוק כמו שקודם, Stack מההקסה, ‫וכאן יש לנו באמת, ‫אתם רואים, את המבנה של המחסנית. ‫המחסנית כוללת למעשה ‫את הסטייק סגמנט שמצביע לתחילתה. ויש לנו כאן כתובות, כמו בזיכרון, 0, 1, 2, 3, כל כתובת היא בייט. עד כתובת אפף. למה אפף? כי הקצינו 100 אקס הכתובות, ‫ויש לנו כולל ה-0 עד האפף, ‫זה 100 אקס הכתובות. הרגיסטר SS, הסטייק סגמנט, יצביע לכאן באופן קבוע, ולא ישתנה. זה קבוע. תחילת המחסנית היא בכתובת אס אבל מה שיותר מעניין אותנו זה הרגיסטר סטייק פוינטר, שהוא ‫שהוא מהותחל לראש המחסנית, ובהתחלה הוא מהותחל לכתובת 100 אקסה, שזה נמצא כתובת אחת מחוץ למחסנית, אבל אנחנו יודעים כאן שזה למעשה ראש המחסנית. כלומר, הביטוי SS.200 או SS.200 SP ‫מצביע לכאן, ומכאן אנחנו יכולים להתחיל לבצע פעולות על המחסנית. ‫חשוב להבין שפקודות של שמירה במחסנית, ‫שמירת נתונים ושליפת נתונים, ‫נעשים אך ורק על וורד. ‫כל פעם דוחפים שני בית ‫או מוציאים שני בית. ‫אי אפשר לעשות פעולות על בית אחד. ‫יש מקרים חריגים, ‫אבל זה לא במתגרת הסקופ של הקורס שלנו. ‫והרעיון של דחיפה למחסנית הוא ככה. ‫לאסט אין, פרסט אאוט, ‫יש כאן איזושהי אילוסטרציה קטנה של מחסנית, ‫אנחנו עושים פוש אחד. ‫אז שימו לב שהאחד הזה באמת נכנס ממטה. ‫הלאה. שתיים נכנס, שלוש אחריו. ‫עכשיו, אם נרצה להוציא, ‫מה יצא ראשון? אתם צודקים, ‫קודם כול השלוש יצא, נכון? ‫נעשה פקודת פופ. ‫פופ זה הוצאה. אז דווקא יצא לי כאן טעות בשקף, ‫וזה ממש לא יפה. ‫אז קודם כול, ברור לכם ‫שהשלוש צריך לצאת, ‫אחרי זה השתיים, ובסוף הזה, זה הפוך, ‫ואני מתנצל על הטעות הזאת. ‫אז קודם כול, שלוש צריך לצאת, ‫ואחרי זה שתיים, ואחרי זה אחד. ‫פקודת פוש דוחפת נתון למחסנית, ‫שמה אותו בראש המחסנית, מקבל אותו אופרנד יחיד ‫שחייב להיות בגודל וורד. ‫ביצוע של הפקודה. ‫איך זה נעשה? ‫פקודת פוש עובדת ככה. ‫קודם כול, יורד שניים מ-ESP. ‫ערכו של האופרנד יועתק למחסנית. ‫לכתובת SS.2 SP, ‫וישמר בשני בתים עוקבים, ‫והאופרנד עצמו נשאר בלא שינוי. ‫זה קצת אולי לא ברור, ‫אבל בואו ככה נראה דוגמאות. ‫אם אנחנו עושים פוש AX, ‫אז AX למעשה יידחף למחסנית ‫כי הוא 16 ביט, ‫ואנחנו עושים פעולה אך ורק על, על words שלם. ‫אם אנחנו עושים פוש של סאם, ‫סם חייב להיות words שלם ‫והוא יידחף למחסנית. ‫ואם אנחנו עושים את המספר פוש 20, ‫אז הוא ייכנס בצורתו כוורד גם כן למחסנית. ‫תזכרו שכל פעם ה-SP יורד ב-2 ‫ותכף נבין למה. ‫הפקודה הבאה, פוש-CL אינה חוקית. ‫למה היא לא חוקית? ‫כי לא ניתן לדחוף בית למחסנית, ‫אך ורק וורד שלם. ‫אז בואו עכשיו נבין יותר, ‫ותראו גם את הטעות שהייתה לי קודם, ‫אנחנו תכף נחפר עליה. ‫נתונה מחסנית בגודל 100 אקסה, ‫ואנחנו מבצעים את הפקודה מוב איי-איי-בי-בי. ‫זה איזשהו נתון בגודל וורד, 16 ביטים, ‫ועושים פוש של ה ax למחסנית. ‫מה יהיה מצב המחסנית ‫לאחר ביצוע הפקודה? ‫אז, אז כאן זה ככה. ‫תזכרו ש sp בהתחלה היה כאן. ‫היה על ערך 100 אקסה. ‫אנחנו... ‫איך עושים את זה? ‫דוחפים את הערך AA ו-BB כאן למחסנית, ‫וה... פוש הורידה את SP ב-2 ל-FE. ‫אתם רואים, הוא מצביע עכשיו למספר FE. ‫החלק העליון של AX, ‫כלומר, AA נדחף למעלה, ‫החלק התחתון, ה-BB, נכנס לכאן. ‫אז אני מקווה שזה ברור. ‫אם זה לא ברור, בואו נראה... ‫עוד איזושהי אילוסטרציה קטנה. ‫למעשה, המחסנית, ‫כפי שציירנו קודם, הפכתי אותה בשביל שתראו שכאן זה נכנס באמת לראש המחסנית, תסתכלו. ‫קודם ראינו שהנתונים נכנסים לכאן, ‫ואחרי זה לכאן ואחרי זה לכאן, ‫ולכן ציירתי את זה באמת בצורה כזאת, שזה יתאים לדבר הזה. ‫המחסנית הפוכה ומסתובבת ‫וחסרת למקומה. ‫אנחנו עכשיו נראה עוד דוגמה כזאת. ונדחוף כאן עוד, מס... עוד נתון למחסנית, CC ו-DD, זה איזשהו, CCDD, למעשה הוא עוד וורד נוסף. עכשיו תראו איך זה קורה, אחרי שדחפנו את AABB לכאן, וורד, אנחנו דוחפים את CC ו-DD לכאן, כלומר, נדחף ונדחף וכל פעם, והנתון הבא יבוא מכאן ויהיה כאן, ושימו לב שהסטייק פוינטר עוד פעם ירד בשתיים, הוא ירד ל-FC. ‫הופחת בשתיים. אוקיי. Okay. ‫עכשיו יש לנו כאן פקודה שנקראת פופ. ‫פקודת פופ עושה את הפעולה ‫הפוכה מפוש. ‫אם פוש דוחף משהו למחסנית, ‫אז הוא נכנס כאמור עד הכי למטה, ‫פקודת פופ למעשה שולפת. ‫את מי שולפת? ‫את הנתון האחרון שהכנסנו. ‫גם היא שולפת אך ורק word. ‫אי אפשר לשלוף בית. ‫ביצוע הפקודה, קודם כל, ‫הנתון שנמצא בראש המחסנית, ‫שכאמור SS.2 SP מצביע עליו, ‫יועתק לאופרנד. ‫ערכו של SP עולה ב-2, SP ועוד 2, ‫ואפשר לעשות את זה על רגיסטר או על משתנה. ‫בדיוק כמו שעשינו פעולת פוש, ‫רק כמובן זה הפוך. ‫בואו ניקח את הדוגמה, ‫את אותה מחסנית שהיה לנו קודם. ‫זוכרים שדחפנו לתוכה שני נתונים, ‫AA, BB ו-CCDD? ‫זוכרים שה-SP למעשה הגיע למצב ‫שהוא ירד פעמיים בשתיים 2 ומצביע על FC? ‫מה יהיה לאחר שנעשה עכשיו פקודת פופ לתוך רגיסטר SI? ‫אז ההיגיון אומר שמכיוון שכרגע SP פה, ‫הוא ייקח את הנתון ש-SP מצביע עליו, ‫הוא ייקח את ה-CCDD, ויעביר אותו לתוך SI, ויעלה את ה-SP ב-2 כך שיגיע לפה. בואו נראה שזה באמת מה שקורה. אז הנה הציור, ואני מקווה שעכשיו זה יותר ברור, ואתם מבינים את הטעות שהייתה בשקף הקודם. ‫-CCDD למעשה לא רלוונטי כבר, ה sp מצביע עכשיו לכאן, ל-FE, ו si יקבל את הערך CCDD. בסדר? יופי. בואו נראה עוד שתיים, שלוש דוגמאות. התוכנית הבאה, תוכנית קטנה של ארבע שורות, מחליפה בין התוכן של AX ו-BX. מה הרעיון פה? קודם כל פוש AX, כלומר AX נכנס למחסנית, אחריו BX נכנס למחסנית, ואז עושים פופ לתוך AX. מה ייכנס ל-AX עכשיו? הערך שנמצא בראש המחסנית. מי נמצא בראש המחסנית? זה, כי זה האחרון שנדחף. ואחרי שהם מוציאים לתוך ה-AX את הערך הזה, ‫מוציאים לתוך BX את הערך הזה, כי הוא כרגע נמצא בראש המחסנית. אני רוצה להריץ את התוכנית הזאת. בואו נראה איך זה נראה. יש לי כאן תוכנית קטנה שלוקחת את המספר 1, 2, 3, 4 לתוך ה-AX, ואת 5, 6, 7, 8 לתוך BX, עושה פוש ה-AX, פוש bx פופ ה-X. פובי איקס, ועכשיו עושה, בואו נתחיל לעקוב אחרי זה. תסתכלו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נדחפו למחסנית, אנחנו כבר אחרי שעשינו את פעולת, סליחה, לא נדחפו למחסנית, הוסמו בתוך הרגיסטרים כאן, וזה אחרי שתי פקודות ההשמה האלה. עכשיו עושים פוש ax תסתכלו מה קורה, לפני שעושים את הפוש ax אנחנו כרגע עומדים לבצע את הפעולה הזאת. לפני שנבצע אותה, תסתכלו כאן על הרגיסטרים SP ו-SS, שעד היום פחות, השת... לא השתמשנו בהם. SS מצביע כאמור לסיגמנט המחסנית, SP מצביע לראש המחסנית שהוא 100 אקסה. כלומר, כרגע המחסנית ריקה, אין בה כלום, כי הוא מצביע לראש המחסנית ואין בה שום ערך, לא דחפנו בשום ערך. תסתכלו פה, משהו חדש שלא הכרנו. כאן נמצאת המחסנית. SS, זה אותו רגיסטר של פה, זה נמצא כאן, וכאן 100, אקסה, שזה בדיוק הערך של הסטייק פוינטר. כלומר, מה שאתם רואים כאן, את הערך של הסטייק פוינטר, הסימן המשולש הזה מצביע כאן, וכאן אנחנו רואים שזה ה-SP, כתובת 100, וזה הערך שיש בתוכו כרגע, הוא לא מעניין אותנו, כי אנחנו לא דחפנו כלום, הוא מצביע כאמור מחוץ למחסנית בתור התחלה. עכשיו, עשינו פקודת, פוש AX. אז תסתכלו. הסטייק פוינטר ירד בשתיים. הוא באמת מצביע ל-FE, שזה יפה. וזה מה שהיה צפוי. אנחנו גם יכולים לראות שהמחסנית, שקודם הצביעה כאן על 100, מצביעה עכשיו ל-FE. ומה יש בכתובת SS נקודותיים FE? כאמור, את אותו 1, 2, 3, 4 שדחפנו, כי זה מה שהיה ב-AX, ודחפנו אותו למחסנית. ‫אז יש לנו כאן אזור חדש שלא הכרנו, ‫וחשוב להכיר אותו ‫בשביל להבין את המחסנית. ‫בסדר? זה מה שיש כרגע במחסנית, ‫וזה הנתון בראש המחסנית, 1, 2, 3, 4. אה, ‫הלאה, אנחנו עושים עכשיו פוש ב-X, ‫אז אנחנו יכולים לראות ‫שב-X יש באמת את 5, 6, 7, 8, ‫הוא נדחף למחסנית, ‫מתחתיו יש את ה 2, 3, 4, ‫אתם רואים גם שהסטייק פוינטר ירד ב-2 ל-FC, ‫והוא נמצא כאן עכשיו, ‫הנתון הזה האחרון, שדחפנו 5, 6, 7, 8, ‫כלומר, דחפנו שני words למחסנית בשתי פקודות פוש. ‫עכשיו, ניתן כאן, שימו לב לדבר הזה, אם תלחצו כאן, תקליקו, ‫תוכלו לשחק עם הדבר הזה, ‫ולרוץ על המחסנית למעלה ולמטה ‫ולראות כאן, יש רק שתי שורות, ‫אבל ברגע שלוחצים על זה, ‫יש כאן מין כזה... ‫אפשר לגרור ולראות למעלה ולמטה, ‫בדיוק כמו שעשינו באזור הזה של הזיכרון פעם. ‫עכשיו, ככה, הפקודה הבאה היא פופ AX. ‫ואז באמת מה שאנחנו רואים, ‫שה-5, שהיה בראש המחסנית, ‫נכנס לכאן, לתוך AX, ‫והסטק פוינטר עלה ב-2, ‫כי עשינו פקודת פופ. עכשיו תסתכלו, יש לנו בשני הרגיסטרים 5, 6, 7, 8, אבל ה-1, 2, 3, 4 שדחפנו נמצא כאן, ומחכה שנעשה את הפעולה הבאה, ב X. נעשה עכשיו פה ב X, הנה זה, הנתון הוא עתק למחסנית, זה רציתי להראות גם, סליחה, לרגיסטר X, הנתוק מהמחסנית הוא עתק ל-AX, ועכשיו אם נעשה עוד פעם את הפו ב X, אז אתם רואים שבאמת המחסנית התאפסה, חזרה ל-100, אז פוינטר חזר ל-100, אין במחסנית כלום כרגע, והנתונים באמת נמצאים כאן הפוכים ממה שהיה לנו בתחילת הדוגמה. אז זו דוגמה מאוד מאוד יפה לשימוש במחסנית, ותוך כדי זה ראינו גם את הדבר הזה, שמאפשר לנו באמת לעקוב אחרי המחסנית ביחד עם הרגיסטר סטייק פוינטר. אבל אחרי כל התרגיל המורכב הזה, טיפ קטן, יש פקודה שנקראת אקסצ'יינג', ‫שלוקחת והופכת את שני הרגיסטרים, ‫כך שאין צורך לעשות את זה דרך המחסנית, ‫אבל זו בהחלט צורה נחמדה ‫לשימוש ולתרגול של מחסנית, ‫וזו פקודה מאוד חשובה ‫שאפשר להשתמש בה, תשתמשו בה. ‫יש עוד פקודות נוספות למחסנית, ‫פוש A, פופ A, ‫זו דחיפה של כל הרגיסטרים למחסנית. פוש F זה דחיפת כל רגסטרי הדגלים, ופופ F שליפת כל רגסטרי הדגלים. אלה פקודות שיקרות באופקוד ובזמן, הן משנות את כל האוגרים, ולא תמיד יעיל ונכון להשתמש בהם. חשוב להכיר, אבל להיזהר בשימוש שלהם. עכשיו תזכורת. אתם זוכרים את פקודת הלופ שלמדנו פעם קודמת, וזוכרים שהיה לנו תרגיל עם נסטיד לופס שהשתמשנו ב-CX. ‫ואמרנו שמכיוון שיש כאן לולאה ‫בתוך לולאה, אנחנו חייבים להשתמש, ב... ‫לא יכולים להשתמש פעמיים ב-CX, ‫וחייבים להשתמש באחד מהם ‫ברגיסטר אחר, ‫בשביל למנוע מצב של לולאה אינסופית. ‫תיזכרו, זה היה בחלק הקודם של השיעור. ‫אז יש לנו כאן פתרון ‫באמת נחמד לדבר הזה. ‫אם אנחנו מוספים כאן, ‫לפני הלולאה הפנימית, פוש CX, ובסוף הלולה האפטימית, לפני החזרה אל הלולה החיצונית פופ CX, אנחנו למעשה דוחפים את הערך של CX, נניח שאנחנו כאן עכשיו בחמש, דוחפים אותו למחסנית, שוכחים ממנו, הוא שמור שמה. כאן מתחילים עכשיו עם CX 3, 2, 1, 0, סיימנו, יוצאים מהלולה הזאת, באים לכאן, עושים פופ CX. מה, מה נקבל ב-CX? את הערך חמש שדחפנו כאן. ואז אנחנו חוזרים ללולאה החיצונית עם הערך המקורי של מה שהיה לפני הלולאה הפנימית. ‫אז זה גם איזשהו סידור נחמד או שימוש נחמד להשתמש בו במחסנית. אז שוב, המונה של הלולאה החיצונית ‫יישמר זמנית במחסנית עד שהלולאה הפנימית תסתיים, זה בהחלט שימוש מעניין ‫שמאונס להשתמש בו, וזה עונה על מה שאמרנו, שהמתכנת יכול להחליט מתי להשתמש ב... ‫המחסנית כרצונו. ‫זו דוגמה ממש קלאסית וטובה לזה. ‫לסיכום, למדנו להכיר את המחסנית, ‫למדנו איך להשתמש בה, ‫את העיקרון של last in, first out, ‫את פקודת הפוש, את פקודת הפופ. ‫ראינו כל מיני שימושים ‫וכמה דוגמאות נחמדות. ‫מה באמת המחסנית משמשת, ‫בייחוד לפרוצדורות ולפסיקות, זה בהמשך הקורס, לא, לא בסקופ של השיעור הזה. תודה רבה, נתראה.